יוצרים מעטים בלבד, רשאים לראות בעצמם ובמחולותיהם אסכולה מיוחדת ובלבדית. דומני שלא יהיה זה מוגזם לומר ששרה לוי תנאי ולהקתה, להקת ענבל, זכאים לתואר הזה של יוצרי סגנון, ואולי אף יותר מכך יאה להם הכתר של יוצרי שפת תנועה ייחודית. שפת תנועה הוא מושג אומנותי כוללני יותר מן המונח סגנון. הוא מעיד לא רק על שימוש או הימנעות מניצול תנועות מסוימות, כי אם על תפיסת עולם שלמה, והוא נבנה מתכנים וצורות כאחת. ענבל איננה להקת פולקלור. זו אינה להקה מהווה מעין מוסיאון חי, המשמר מחולות עם עתיקים. למעשה, מחולות ענבל לא נלקחו ממקום כלשהו, וכמותם לא נרקדו בזמן מן הזמנים. על כל פנים לא בצורה שבה הם מבוצעים כיום על בימת ענבל, לא על פי משמעותם ולא על פי המבנה שלהם. עם שיר השירים רבי עקיבא אמר, אין כל העולם כדאי כיום שניתן בו שיר השירים לישראל, שכל כתובים קודש, ושיר השירים קודש קודשים. כך נכנס שיר השירים לכתובים שבתנך, וגם לסידור התפילה, לקבלת השבת שנמשלה לחלה. בכך התאחדה שירת האהבה הארצית, הפשט, עם האהבה הסמלית שבין הקדוש ברוך הוא וכנסת ישראל. וזהו הדרש. הפסוקים אינם בסדר הכתוב בתנך, אלא לפי הצורך של התפיסה הרעיונית והמוזיקלית ריקודית.
שחורות בעורר, איך הוא כאן בענות, בחוקה הרזים, מראה הוא
שכנות הרואים היפה בנשים היפה בנשים
משכבי בלילות, ביקשתי את שאר הנפשי. ביקשתי. ולא מצאתי. אקומנה. בסובבה בשווקים ורנות. אבקשה את שאר הנפשי. ביקשתי. ולא מצאתי. מצאוני השומרים הסובבים בעיר. את שאר הנפשי ראיתם. Thank you.
יונתי בחגרי הסלע, בסתר המדרגה. הראיני את מראייך, השמעני את קולך, כי קולך ערב ומראייך נראה. הנך יפה רעייתי, הנך יפה, העינייך ינים. Shivim ele kol